סרטון חדש שאנחנו מפרסמים הערב מראה שעוד לפני פתיחת החקירה נגד דובר ארגון שוברים שתיקה, דיני סחרוף, סחרוף לא התכוון בעדותו על אלימות לפלסטיני שלבסוף חקרה המשטרה ג'ולני. הנה הכתבה של ענבל תמיר. הסרטון הזה מעמיד באור בעייתי מאוד את החקירה שנועלה בעניינו של דיני סחרוף ואת החלטת הפרקליטות. הוא צולם ב-23 בפברואר בירושלים, 4 חודשים לפני שיששכרוף נחקר, וחודש וחצי לפני האירוע הזה בקריית אונו, שבעקבותיו בכלל החלו הקריאות לחקור אותו. עוד לפני כל זה, בפברואר, סיפר ישכרוף על המקרה שבו לדבריו היכה פלסטיני. I kind of took him by the back of his head and I gave him a few knee kicks, I guess, to kind of this chest area. אז הופיע במצגת תמונה של ישכרוף עם חסן ג'ולני, הפלסטיני שלימים מחקר במשטרה. על בסיס העדות של אותו ג'ולני נסגר התיק. על פי העדות הזאת קבע הפרקליטות שדובר שוברים שתיקה שיקר. בסרטון שאנחנו מביאים כעת, ישכרוף, שימו לב, כבר אז, הרבה לפני שנפתחה החקירה, הבהיר שהעדות על אלימות לא נוגעת לאותו ג'ולני. This is me from one of those protests. This is a different guy who was arrested on a different day, but this where the protests happened. כל זה קרה כאמור כשישכרוף לא ידע שתיפתח חקירה בעניין ולפני הסערה הציבורית בעניינו. כלומר, באופן טבעי הוא אומר שהמקרה שתיאר לא קשור בג'ולני. הפרקליטות, כזכור, טענו כל העת כי הגיעו לאותו ג'ולני בעקבות התיאורים של ישכרוף. לא מסרת יום בשבוע, את התקופה שזה היה מהלך חודשיים מסוימים, את המיקום בקסבה בעוד. והבסיס זה יתרה משטרה, מקרה אחד שהובא לעיוננו, ואז בחקירה גם של הממפי וגם של הנפגע העבירה היה מתאים בפרטים רבים לזה שתיאר ישכרוף. הפרקליטות פתחה בחקירה כי זה מה שהחליטה, הם הרי לא מקבלים ממני הוראות. החקירה הזאת הוכיחה שאותו אדם הוא משקר, אין צורך עכשיו להתחיל לדבר על ארגון שוברים שתיקה, אני גם לא רוצה לתת להם במה ולהתעסק איתם יותר מדי. ההחלטה על פתיחה בחקירה במקרה הזה התקבלה בעקבות פניות שהתקבלו בפרקליטות המדינה, לרבות פנייה מעת הפצ"ר לפרקליט המדינה. פנייתה של שרת המשפטים התקבלה לאחר שכבר הוחלט על פתיחה בחקירה. ובעניין הזה העצמאות היא טוטלית. פרקליטות אמרו גם כי ישכרוף הודה בחקירתו שהגזים בתיאור האירוע. כך או כך, הסרטון שאנחנו מביאים הערב מראה כי הפרקליטות לא חקרה את הפלסטיני שאליו התכוון ישכרוף. וזאת תגובת הפרקליטות. הסרטון אינו מוכר לנו ולא עבר לידיעתנו. ככלל, כל מידע רלוונטי המועבר לרשויות החקירה ואשר מגלה חשד כי בוצעה עבירה לכאורה, מצדיק בחינת אפשרות של פתיחה בחקירה, וכך יעשה גם במקרה הזה.